סינדיאנת הגליל היא הגוף המוביל בישראל לשיווק של תוצרת חקלאית על פי עקרונות של סחר הוגן. מאז הקמתה על ידי ערבים ויהודים שמאמינים בעתיד משותף, היא הפכה לשם נרדף לאיכות, הגינות ודו-קיום. פרט לייצור ושיווק, סינדיאנת הגליל גם מקדמת העסקה של נשים ערביות, תורמת לשיתוף פעולה יהודי-ערבי ומסייעת לחקלאים ערבים בישראל. ב-93-94 עלה הרעיון להקים את סינדיאנה בכוונה לעזור לחקלאים לשווק את השמן שלהם. זו הייתה המטרה הראשונה. התחלנו באריזה ושיווק של שמן זית בכפר קטן במג'דל כרום, ומשם התחלנו להעמיק את הקשרים שלנו הן עם חקלאים ערבים יצרני שמן זית ומוצרים נוספים, והן עם השוק המקומי, ובהמשך עם השוק העולמי. וב-96 הגענו לרעיון של האורגני. הפכתי את כל השטחים שהם בבעלות המשפחה שלנו לשטחים אורגניים, והתחלנו לשווק שמן אורגני, כי זו הייתה שיטה או אפשרות בכלל לשווק את השמן או למצוא מחיר יותר טוב לשמן. גדלנו בהדרגה. הוספנו עוד מוצרים, סבון משמן זית שמיוצר בשכם, זעתר, דבש, סירופ חרובים. יצרנו קשרים עם הארגון הבינלאומי לסחר הוגן. התחלנו לייצא, אנחנו מוכרים היום כיצואן מצטיין. היום אנחנו עושים הזמנה של אוסטריה, זה במקרה שמן זית אורגני, אקסטרה וירג'ין. וואחד, פלן, יאללה! שני מדברת פה? אתה חמישית. חמישית? אני הוותיקה כאן. אתה הקמת את המקום. תארתי לעצמי, כי אתה הבנת את הדרכים כאן. שווי סעד, לאנו דרת, כל שעה אני עליי, כמעט בטלה בשתול 8 ساعات, ומרות מה בורח שעול תני, ובשתול אברד البيت, וטביח, ושעול البيت, סעד. بس مجبور الواحد يشتغل, לאנו בדון الشغل בנפעש الواحد يعيش. וכמעט סעד انه مع انه اولاد وانه بيت وانه يعني شغل برا وجوا انه كثير يعني عندنا شغل في البيت مع الاولاد مع الها انه كمان الزلمه بيساعدني الشيله فالمعاش هون بيساعدني على كثير اشياء شو اعمل يعني انا مفوت اولادي كل واحد بدورات يعني كل ولد عندي سايت بدوره وبتكلف كثير مصاري لولا اذا انا بقى بشتغلش هون بقدرش كان افوتهم بهاي الدورات الشغل كثير منيح لكل واحد لازم تطلع كل سته لازم تطلع تشتغل סחר הוגן פירושו שמירה על איכות, שמירה על תנאי ייצור הוגנים גם כלפי האדם וגם כלפי הסביבה, ומצד שני כל הרווחים שהפעילות המסחרית הזאת מכניסה צריכים להיות מוחזרים לציבור שבתוכו היא עובדת, ובמקרה שלנו מיועדים לקדם את המטרות שלשמם קמה העמותה, פיתוח החקלאות הערבית בישראל, מצד שני, קידום מעמד האישה הערבייה. אחד הפרויקטים המרכזיים שלנו היום הוא סדנת הכלייה בכפר מנדה, שבה נערכים קורסים לכליית סלים בשילוב בין שיטות מסורתיות לבין טכניקות ירוקות חדשות. זהו אחד המקומות היחידים בעולם שמלמדים בו כלייה בסנסנים, ענפי הפרי של עץ התמר. בכל דבר מעץ התמר השתמשו. מעניין שבסנסנים השתמשו רק לטיטוע בית. הקליעות המסורתיות פה באזור, בגליל, עסקו בקליעה מחותרי זית ועוד ענפים של צמחי הים תיכונית. هذا المشروع كثير مهم للنسوان العربيات لانه زمان اجدادنا
كانوا يعملوا سلال بس إسا بهذا اليوم فيش حدا بيعمل سلال إحنا أحيانا هذا الإشي هون ناكس واحد هون ناكس واحد יש פה אינטגרציה של כמה וכמה דברים כמובן הבסיס הוא הצד הכלכלי הניסיון לייצר ולמכור אבל זה גם כן בשביל אנשים דרך לעבוד מהבית ויחד עם זה להתחבר גם לקבוצה שעובדת ביחד כקואופרטיב הוותיקות מלמדות את המתחילות ויש כאן לימוד הדדי بس انا هون بعلم بالبيت انا بعمل سلال بعمل بالاسبوع 5 سلال بالاسبوع او في كثير ناس يعني بيشتروا مني في بيع يعني في راي بقول انه المجتمع العربي متخلف والمجتمع العربي ضد انه المراه تطلع من البيت بس اللي احنا بنشوفه انه مئات النساء العربيات وحتى الاف النساء العربيات اذا انعطت لهم فرصه انه يشتغلوا بمعاش محترم مع حقوق انه يحسنوا وضعهم ووضع عائلتهم هذا الشيء صار طلب يومي لعدد هائل من النساء اللي بدهن يشتغلوا ما احنا ما كملت تعليمنا اكيد انا خلصت ثانوي وخلص يعني وفوتت هون على الدوره دوره القش يعني الدوره هاي ساعدتني كثير حابة أكمل بمجال الفن حلموت هربي حلموت סינדיאנה הגליל משקיעה גם בפרויקטים שיניבו פירות בעתיד. במהלך שנת 2009 התחלנו לעבוד בשיתוף עם חקלאים מאזור ואדי ערה על פרויקט של הכשרת קרקע לנטיית מטעי זיתים אורגניים חדשים. זה אדמה שבבעלות המשפחה שלי. יש כאן גוש של 200 דונם בערך, שלא עובד מאז 48. אנחנו רואים את הקטע הזה עם הרבה אבנים. והייתה החלטה להתחיל לעבוד כמו שעובדים כולם, כמו שעובדים נכון. להתחיל לסכל את האבנים, להביא תשתית מים שאין לנו כאן, להביא זנים חדשים שהם מניבים ולא רגישים למחלות, ולעבוד בצורה חכמה ומודרנית. התחלנו עם משהו מאוד קונקרטי. אמרנו שאנחנו נהיה החוליה המקשרת בין החקלאי הערבי והשוק הישראלי, שזה התפקיד הקלאסי של סחר הוגן. פה בפרויקט רוחה בעצם מתאפשר לנו בפעם הראשונה לסגור מעגל. היום אנחנו לא רק עוזרים לחקלאי לשווק את השמן שלו, אלא אנחנו עוזרים לו להפוך אדמת בור שהייתה מוזנחת ובלתי נגישה במשך שנים רבות, למטע זיתים אורגני פורח שהשמן שיופק ממנו ישווק בכל העולם. עד עכשיו כל העניין של דו-קיום זה דו-קיום חד צדדי. כאילו שהערבים צריכים, או אנחנו ערבים, אז אנחנו ערבים צריכים כאילו להתקרב ליהודים, וזה הדו-קיום הקיים. ואני לא רואה בזה את האמת דו-קיום אמיתי. אני הייתי מאוד רוצה שהדו-קיום יהיה באמת כמו שאנחנו עושים את זה בסינדיאנה או עם החברים היהודים. זה דו-קיום שאנחנו שנינו מתקרבים אחד לשני, ونحن حيين احد ما الثاني انا بفكر في العلاقه المشتركه اللي احنا قدرنا نبنيها هون بين عرب ويهود على اساس مساواه تام على اساس وهذا الشيء اللي كان اللي انا ممكن قبل ما اتعامل مع الناس ولا مره كنت بامن فيه ولا مره كنت بفكر انه في يهود بدهم يتعلموا اللغه وبدهم يساعدوا العرب او اصلا بامنوا انه العرب واليهود ممكن يبنوا مجتمع مشترك סינדיאנה הגליל يجوف كلكلي من سوق اخر בנוסף לשיקולים המסחריים והכלכליים שמנחים אותנו, אנחנו מאמינים שיהודים וערבים ביחד יכולים ליצור כאן חברה אחרת. יאללה!